לחפש את זה, זה לא הולך לאיבוד, לא הלך לאיבוד. אוקיי, יופי. שנייה. בסדר, את הבנת? שמי ניצנה בן אני לא נחסין. בסדר או כן בסדר? מאוד בסדר. שמי ניצנה בן נחסין, אני היום מראיינת את מלכה טרגון טרגן. ב-19 לחמישי 11 בעיר העתיקה של ירושלים. הצלם זה דניאל גל, המקליט זה עוני אלבר, והמפיקה זאת אלונה בס. תודה. זה בסדר? מצוין. עכשיו אני רק עם... מלכה, שלום. מה התוצאה? שלום. רק שלום. זה בסדר. הם ראיינים אותי עכשיו. כן, לכם את השחרור. זה בסדר. אז זה באמת דמות אחת הכי חשובה. למה? כי כולנו יודעים שהיא הייתה מאוד פעילה, מאוד חשובה בקבוצה של הייתי ראש העיר. הסטודנטים. הייתי ראש העיר בעיר העתיקה במצור. את יודעת מה זה ראש העיר? זה את יכולה לספר פעם אחרת. איך הגעתי לדבר הזה במצור? אחרי יבנה אנחנו נספר את זה. זה היה מאוד חשוב. דבר ראשון את מביאה אותנו קודם כל? לא, אני אגיד לך האמת, שזה היה דבר גדול מאוד. איך קיבלתי את הדבר הזה? תדעי לך שבאמת בחיים הדבר מתגלגל לא ברצונך. לא רציתי להיות הדבר הזה, אבל זה התגלגל, זה סיפור אחר. אז איך זה קרה? לא, עכשיו הולכים לקפוץ יבנה. אוקיי, עכשיו ברגל, למקום אז קודם כל, הזה. איך קוראים לך? לי? איך קוראים לך? לי? כן. מלכה. מלכה. בטרגן. טרגן זה מטרגון, אני ספרדיה טהורה. סמכת. את סמכת. אז אני חצי סמכת. אני שם, זה נקרא סמכת. ככה אמרו לי, אני לא יודעת, אבל אני לא מתפר בזה. אם את שולט איפה, אחי הגדול היה בפריז, אמרו לה, מה שמך? אמרה, טרגון. אז אמרה, אתה מטרגון. עכשיו אני יודעת, עכשיו אנחנו הולכים עכשיו לקבוצת יבנה. להכיר את קבוצת יבנה. נכון. איפה הם גרו? תיזהר. הבית הזה לא קיים היום, אבל הוא היה חשוב מבחינה היסטורית. חשוב להכיר את המקום הזה, כי הקבוצה הזאת פעלה הרבה שנים. היא פעלה הרבה שנים רבות, ואחד מהם, הנכדה שלו, היא גרה פה. נכדה של מי? של יהושע מרקוביץ', אחד הפעילים מקבוצת יבנה. הבנתם את זה? מה היה המטרה של קבוצת יבנה? אז אני אגיד לך מה הייתה המטרה. זה לא הם רצו. מאגנס, רקטור של האוניברסיטה העברית, ביקש מסטודנטים בהר הצופים. הם היו בהר הצופים למעלה. אתה יודע בהר הצופים? באותם הימים, לפני 40. הוא אמר להם, העיר העתיקה מוזנחת. תבואו לעזור לחנך את הילדים. והתנדב לזה. רק דתיים היו, בקבוצת יבנה. כמה זה קבוצת יבנה? שם יבנה ההיסטורית הזאת מבחינה דתית. איפה היו גרים? היו גרים פה בערב, כל חודש מקבלים 3 שקלים. 3 לירות. מי קיבל 3 לירות? ממאגנס. אבל מי קיבל? הסטודנט הדתיים האלה, אחד מהם זה יהושע ודוב רפל ואחרים, ואחד מהם זה כבר היה גאון לא בחיים. לא נשארו הרבה חיים בקבוצה יבנה. אבל אחד מהם יש לה נכדה פה. התחילו לענות את הנכדה פה, היא גם בבית הזה. אז אני אראה את הבית הזה, איפה הם היו גרים? הבית הזה לא קיים. עכשיו מלכה, את היית... שנייה, אני אשאל אותך עוד מעט. מה הייתי שם? כשאנחנו נזוז מהמוזיקה אני אשאל. מה את רוצה? לא הבנתי. את היית קשורה לקבוצת יבנה? אני הייתי בפני עקיבא. הם הזמינו אותי לעזור להם, אז מה הייתי עושה? לימדתי, אני אלך לשם מקום אחר, לא עכשיו. בכניסת הרובע יש במרכז ספרדי. את מכירה את המרכז הזה? היו שם בנות שלא למדו בכלל. ואז לימדתי, הייתי במקום בשבוע, ובאתי ללמד את הנערות האלה שהן בגיל 15. את שמעת אותי? לא. אתה קלטת אותי את הדבר הזה? שאני לימדתי בבית ספר הזה. הבית ספר הזה זה בית ספר שעומד בכניסת הרובע. מרכז הספרדי, את זוכרת? את מכירה את המקום הזה? אז היו שם בנות שלא למדו תנ"ך ואמנות. אני לימדתי כתיבה ושיעורים כמו לאנשים ככה. אבל עכשיו אנחנו הולכים עכשיו לקבוצת יבנה. איפה הם גרו? זהו. הם היו כמו קיבוץ עירוני. הם היו מאוד חברים טובים. הם קיבלו 3 לירות לחודש. כל אחד? כן, אחד. אבל הם החליטו לחיות ביחד.
אחד מהם היה דוב רפל. אם שמעתם דוב רפל, את תגידי לדוב רפל, יש לו נכד או בן, אני לא יודעת. אז הנה, אני אגיד לך איפה הם היו גרים. הם היו גרים עוד למטה, קצת עוד למטה. הבית הזה לא קיים היום. אבל מה, את היית גרה שם גם? לא גרתי, אני הייתי באה מהעיר. אני גרתי בעיר. הייתי גרה בעיר והייתי באה 3 פעמים בשבוע לתת שיעורים לבנות האלה. שאני אגיד לך איפה הם היו גרים. הבית הזה לא קיים היום, אבל זה האזור הזה פה למטה, האזור הזה, שגם היה איזה בית גדול. איפה היה בית? פה, הבית הזה. תסביר עוד פעם, איפה הוא היה בית הזה? היה מקום הזה, היה פעם בית, לא כמו שעכשיו יש פה. איפה הוא היה? זה השתנה. אז מה היה פה? היה בית שבצורה כזאת כמו חן, יודעת מה? ניסחתי אותה כזה, ככה וככה. והיו מדרגות לבית הזה, יודעת ככה וככה, לא זווית כזאת. ואז, ופנה לכותל, למטה היה כל מיני אנשים שגרו, ולמעלה הם קיבלו את הבניין, הם השתלטו לבניין הזה והיו פונים ככה, בצורה כזאת, חצי, לא חטא, רק חצי חטא, רק ככה. הם גרים ככה. היו באים, היו לומדים באוניברסיטה והיו הולכים הביתה וכך. היו גרים כמו קיבוץ עירוני. אז למה את לא גרת פה גם? אני לא גרתי כי אני בתור בחורה צעירה, אז אני ישנתי בבית שלי. אני לימדתי בכניסת הרובע, היה בניין שלימדתי 3 פעמים בשבוע, באתי לתת שיעורים לבנות. אנחנו יכולים להתקרב עוד קצת לאיפה הייתה הדירה שלהם? למי? אמרתי לך במקום הזה. ממש פה. כן, במקום הזה. אין מקום אחר. את יודעת מאיזה שנה הם התחילו? רגע, את יודעת, רגע, אני רוצה להגיד לך משהו. למטה היו גרים אנשים אחרים. היו מדרגות, והמדרגות האלה פנו לדירה. הדירה הייתה, הם עשו כמו דירה קומונה עירונית, פשוט ככה. והפנים היה לכותל, את הבנת אותי? ככה, זה נהיה, אבל זה לא חטא מלא, זה זווית ישרה. ולמטה היו גרים אנשים אחרים. את חטאת עד היום שאני פעם עשיתי כניסה פה, ובזמן המצור, לא אחרי זה, ופה הייתה כניסה. אז הם לקחו את הבניין הזה, קיבלו אני לא יודעת מאיפה קיבלו. מגנס, כדאי לכם לראות בארכיון על מגנס. למה, מי הוא היה? הוא היה רקטור אוניברסיטה, והוא יזם את הרעיון הזה. מי שקיבל את הרעיון הזה למעשה, לבצע אותו, זה היה מגנס. קראו, תבחרו בארכיון על מגנס, תקבלו את הדבר הזה בגבי. וגם ביד בן צבי יש חוברת על קבוצת יבנה בזמקו. אני לא מופיעה שם, כיוון שיש מריבות אחרי זה, שאחרי לא בחיים. לא יודעת אם את יודעת ספרים על של מריבות בין אנשים. אני יודעת על מריבות, אבל מה היו המריבות פה? לא מריבות, תראי, כל אחד רצה להיות מי נותן את הטון לקבוצה. ויהושע אמר כשהיה בחור כזה, יש שם בית אחד פה, כדאי להכיר את הבית של יהושע. הוא נפטר לפני מספר שנים, ויש לו בת שהיא יכולה לטפל לכם על אבא שלה. הוא היה בחור נאמן, הוא היה אוהב לעבוד עם ילדים. את יודעת, אני זוכרת, הוא היה מלודג' מפולניה, ואת זוכרת מי היה בלודג'? היה איזה מין גוי שהוא עשה עבודה עם היהודים, נערים גדולים שהוא עשה אותם. היה מישהו שעשה דבר כזה, אני לא זוכרת את השם שלו. הוא היה מפולניה והוא אסף ילדים בשואה וכל זה, והוא אכפת מהאיש הזה. מי זה ההוא הזה? אני לא זוכרת את השם שלו. לא, אבל הבן אדם פה שהושפע ממנו, אמיר? יהושע מרקוביץ', כדאי להזכיר אותו מפני שיש ויכוח בין דוב רפל ומרקוביץ'. ואותו דוב רפל, הוא חנק אותו, את מרקוביץ'. הוא לא רצה שיתבלב. ולכן כשכותבים משהו ביד בן צבי כל זה, מרקוביץ' יהושע לא מופיע, אבל יש לו בית פה. אני הכרתי את אשתו ואני מכירה את הבת שלו. וכדאי להזכיר שהוא היה בחור שהוא עבד עם הילדים, אם את זוכרת, אולי את שמעת עליו, הוא אחרי כמה שנים הוציא ילדים לרודגס, קבוצת רודגס, יוצא ילדים לקיבוץ כדי לחנך אותם, וזה חשוב לדעת את זה. למה הוא עשה את זה? הוא מפני נאמנות לחינוך,
שבעיר העתיקה זה לא אותו דבר. למה? זה שכונה עזובה וכל זה, ורצה להוציא אותם לאווירה חדשה. הוא חלם על זה, אני חושבת, אני צריכה לחפש איפה קרה בספרים בפולניה על חינוך מיוחד של ילדים. אני אחפש אותו, אני אגיד לך. אני אשמח לדעת. וזה חשוב לדעת את זה, אבל תראה, דוב רפל גם היה בקבוצה הזאת. יש תמונות בזמן קור, אולי בקבוצת יד בן צבי, תמצאי את הדבר הזה. עכשיו, את אמרת שמרקוביץ יש לו בית פה, הוא עדיין חי פה היום? לא, הוא לא בחיים, אבל יש לו בת שגרה בדירה הזאת, ויש מסוכסכים על הירושה, זה דבר אחר, זה לא מעניין אותך. מלכה, מה את קיבלת מהעבודה הזאת? למה את עשית את העבודה הזאת? אני אגיד לך למה אני עשיתי את זה, כי ביקשו אותי שאני אעשה, אני עושה, אני, יודעת מה, אני לא חיפשתי להיות מה, אמרו לי לבוא, אז אני באתי. התנדבתי לזה, כי עד היום יש לי זיכרון שהלכתי פעם ברחוב, ושם מישהו רצה לרדוף בבית, זה ערבים, עוד מישהו זה היה, ואני רצתי והצילו אותי, לא חשוב. ואני עבדתי לא פה, לא בקבוצת יבנה, אני עבדתי בחלק הזה, שישנה מרכז ספרדי. את מכירה את זה? יש בניין כזה. אנחנו נלך לשם. אותו בניין הזה, כדאי, לא ידעתי אם כולם יודעים את ההיסטוריה. הבניין הראשוני הזה היה כמו מוסד. ושם היו בנות, ואני מדברת, אתה קולטת, היו בנות לא למדו בית ספר, ואני מתנדבת, אמרו לי להתנדב. אני התנדבתי לזה. מי אמר לך? יהושע מרקוביץ', הוא אהב אותי. הוא גם אהב אותי. זה לא ממש, זה כדאי לספר על זה, אבל תראי, אני גרתי בגלל שונה יגיע כפיים. בגלל מה? בירושלים, בשכונת יגיע כפיים. היה תחנה יהודה. יהושע מרקוביץ' הוא היה סטודנט באוניברסיטה, הוא קיבל פרסים וכל זה. ולא היה לו בית איפה לאכול. איפה הוא היה גר? יהושע מרקוביץ' הראשון שם. אחרי זה בקבוצת יבנה. הוא היה גר את יודעת איפה הנזיר היה גר? בשכונות, איפה נקרא השכונה הזאת? לא מהשערים, לכיוון את יודעת איך נקרא המקום הזה? איך נקרא? לא איך נקרא מישהו הזה. זה שכונה שהנזיר, אתה מכיר הנזיר? שמעת על הנזיר? לא. לא. אז זו שכונה, לא רגע, בואי, איך קוראים לזה? לא באיפה שנמר, בכיוון השני הפוך. אני גרתי בכפיים. יהושע גר מצד שני ברחוב. ואז הוא עשה, הוא היה אדם מלא קלימות, ואני אהבתי ללמוד. אז מה עשינו? הולכתי איתו ללוות אותו, והוא היה, אני מלווה אותו, הוא סיפר לי הוא אדם בעל ידיעות עצומות, פילוסופיה וזה, והייתי כל כך נהנית בזה. ישר, הוא הלך איתי ברחוב שעות עד 2 בלילה. ואז הוא הלך הביתה לביתו, ולא את הבית שלי, מצד שני. ובת כמה את היית אז? הייתי בת 16, תראה, אני אהבתי ללמוד בכלל, אני טיפוס של ללמוד. ומה ההורים שלך אמרו על זה שאת יוצאת עד 2 בלילה? לא אמרו לי כלום. אבא שלי ידע שאני קשרה. דברים לא היו דבר, לא חיבק אותי, לא נשק אותי, הוא היה איש מלומד מיוחד. תראה, אני אגיד לך, אני אמצא משהו בקשר לקבוצת יבנה אחד, שהוא נפטר השנה, שהוא היה גאון. אני אספר לך את זה, כי זה כדאי להכיר את הקבוצה הזאת. מי היה? חוץ מדוב רפל אחרים, גם הייתה אישה אחת, אני לא יודעת איך זוכר. יש תמונה בזמן קור, ואם אני אמצא תמונה, אני אראה לך. אז פה, כמה מדריכים גרו? פה. היו 4, לא היו הרבה. היו 4 מה? הבחורים. אם את יכולה להגיד, מי היה גר פה? תתאר לי את האנשים. מי היה? תראה, זה בית שפונה לכותל. את נכנסת דרך מדרגות ועולה למעלה, ואחרי זה יש לך בלקון כזה שפונה לכותל. ויש חדר, גם 2 חדרים, ושם הם עשו קומונה עירונית. והם היו חברים במוות לחיים, את יודעת, לא מוות לחיים, אבל זה מה אמרו לך, והם היו בעלי
מוסר גבוה. הם רצו, מגנס הוא ארגן את זה, קיבלו כמה אוכל וכמה חודשים, וזה דבר חשוב. אבל מלכה, כמה אנשים, אם את יכולה לתאר לי, פשוט תיכנסי לדירה איתי, פה גר כזה ופה גר כזה, את השמות של האנשים ומי הם היו. אני אומרת, יהושע מרקוביץ' ודוב רפל, ויש עוד אחד, עוד שניים. לא נמצא את האנשים, אני אגיד לך. אוקיי, זה היה עוד שני, זה היה 4 בנים באו? תראי, מגנס הוא יזם את הרעיון הזה, זה לא הם. ומגנס שילם להם את המקום הזה, הם קיבלו את הדירה, והם קיבלו 3 שקלים. כמה שקלים לחודש, והם עשו מזה קומונה עירונית. וכמה, זה... לא היו הרבה אנשים, היו 4 אנשים, 3 אנשים. כולם בנים? בנים. ולמה את אומרת שזה היה קומונה עירונית? מה זה אומר קומונה עירונית? מה זה קומונה? זה היה, הם לא היו עם קופה אחת. כל מה שהם קיבלו, הם עשו כמו קיבוץ עירוני. כל זה קומונה עירונית. וכמה עלה השכר דירה פה, את יודעת? אני לא יודעת כמה זה עלה, כמה. הם שילמו כנראה פרוטות. ואת יודעת, זה כמו זה ככה וככה. לא חטא, אלא... וזה היה למעלה או למטה שהם גרו? לא, למעלה מדרגות. והקרח השני, שפונה לכותל, זה היה כאן צר מאוד. ולמעלה זה היה כאן, היה חדר, 2 חדרים גדולים. זה כמו איזה מין לוחת שלם, אלא זה כמית כזאת. וזה נשאר הרבה זמן. והקבוצה הזאת היא הייתה נניח שעבדו חצי שנה. אחר כך הם ארגנו כך שיבוא מישהו במקומם. נניח, את יודעת, הקבוצה הזאת היא דאגה לזה שתמיד יש מחזור שימשיך את העבודה החינוכית. אז מאיזה שנה הם התחילו לבוא לפה? אני לא צריכה איזה שנה, תגידי שאני הייתי בת 15, אני בת 80 עכשיו. ומתי נולדת? נולדתי שם את 1922, זה אני יודעת. אני בזכות שאני מכירה את יהושע באתי לקבוצה, ואני לא גרתי פה, אני באתי מן העיר החוץ, ולימדתי את העיר, אני אגיד לך איפה לימדתי, באותה במרכז ספרדי שם למעלה. האם יהושע... כן. אני יכולה לגעת? כן. אוקיי. בואי נצא מהטענת רוח. מה את רוצה? לא הבנתי משהו. אוקיי, יש לי רק שאלה אחרונה ואני רוצה ללכת לבקר. מה את רוצה? אתה רוצה להפסיק עכשיו? לא, אנחנו רוצים יותר במקום אחר, שנייה. בסדר. שנייה, אבל את אמרת, מה היה הדבר האחרון? הספרדי? כן, אבל עוד שנייה, לפני המרכז הספרדי, what did we just say? אבל זה קראתם טוב, בסדר? אתה קראתם טוב? האם יהושע היה הראשון שבא עם קבוצת יבנה, או היו אחרים לפניו? לא, אין, הקבוצה הייתה מאוחדת. זה היה, הם למדו באוניברסיטה בהר הצופים, הלכו ברגל, אין להם מה לאכול אפילו. הבנת? ומגנס, הוא היה רקטור, כי מגנס מחפש על מגנס, מה הוא עשה? אני מבינה את זה, אבל אני אומרת, האם מגנס הביא פעם ראשונה את דוב רפל ואת מרקוביץ'? הוא פנה לסטודנט הדתיים, ומי שהתנדב לזה, לקבוצה הדתית. והם הראשונים. הם הראשונים, ואף אחד לא היה אחרי זה. אחרי זה הייתה שכונה אחרת שעשו משהו קטן בגלל שאני לא חושב איזה שכונה אחרת, אבל זה לא המשך. אז בואי העיקר זה היה פה בעיר העתיקה. ואותו דבר, תראי, פה, את יודעת מה שקורה פה, יש עכשיו כל מיני דברים. אבל תראי שהיה הבית, היה בלקון שפונה לכותל ורחוב, ולצד שני 2 חדרים, ושם היו גרים. והם היו הולכים לבנקון הזה, והיו רואים את הכותל, ולמטה היו גרים אחרים. אפילו אני עשיתי כביסה פה. פעם אחת עשיתי כביסה פה, בגלל מלחמת השחרור. היה אז מצור, אז עשיתי כביסה פה, אין מה לעשות. את היית פה בזמן המצור? את היית פה בזמן המצור? זה כבר סיפור אחר. אז בוא, שנייה, אני רוצה לעצור שנייה. אבל תראי מה שקורה בחיים. את לא יודעת מה שקורה. בגלל הפתקה הזאת של העבודה סוציאלית, פתאום עשיתי המהפכה בעיר העתיקה. אוקיי, אז בוא נלך למשגב לדך ותספרי לנו על זה. את רוצה למשגב לדך? כן. רגע, אני אגיד לך, משגב לדך. רוצה לדעת איפה זה פה, אני אגיד לך. זה קשה לך ללכת? לא. את צריכה לזכור. היו מדרגות לכותל. את הבנת מה זה? אני אראה לך את זה. אולי אני טעיתי, אני לא יודעת. בוא נסתכל. אבל קוראים לזה רחוב משגב לדך. אני חושבת, יש שם, בואי
בואו נראה את התיאור הזה פה. הנה, זה כתוב משגב לדך אפילו. מה? הנה, הרחוב משגב לדך. נכון. זה כתוב פה. אז איפה היה הבית שלהם? אז הנה, עכשיו פה, שאנחנו הנה. קרובים, איפה היה הבית אבל שהיה? לא ירדנו למטה. תראי, צריכים לדעת דבר אחד מאוד חשוב, בעיר העתיקה. לא ירדנו למטה. תדעי לך, אני הייתי בשמירה בניסנבק. אתה יודעת מה זה ניסנבק? את מכירה את המקום הזה? ולא הגענו למקום יותר. אני שמרתי בלילות וראיתי איך שהעיר העתיקה חולקה. הבנת מה שאני אומרת? הייתי בשמירה. כשהייתי בהגנה. שלחו אותי לשמור, אז שמרתי בניסנבק. אתה יודע זה ניסנבק? תראי לנו. רוצה שנראה לך עכשיו? קודם משגב לדך. אז הנה משגב לדך, עכשיו תראי, הבית הזה, הוא היה, הבית הזה, אני לא אציג את הבית הזה, יכול להיות שזה הבית הזה עצמו, היה למעלה, שזה, הנה, כתוב, כדאי לכם לקרוא מה שכתוב פה, משגב לדך, בואי תראי מה שכתוב. בואי כתוב. רגע, נכון משגב לדך, כן, כתוב. הנה, לא, זה לא חשוב. אז הנה, זה משגב לדך. מה זה משגב לדך? משגב לדך זה עזרה לעניים, הרחוב עצמו. הם היו גרים בסביבה הזאת. במקום הזה, את יודעת, יש למטה חצר, ולמעלה יש כמו כזה, אמרתי לך, ככה וככה, לא חית. עכשיו בוא נראה את איפה שהיית, כשאת אמרת שאת סידרת את המטבח. שמה הייתי? שאת אמרת שבמצור, את סיפרת לי סיפור. שמה? על המטבח. איזה? לא הבנתי, לא הבנתי. את סיפרת לי שאת עשית משהו עם המטבח של החיילים. בוא נראה את המקום. כן, אני אגיד לך, לא של חיילים. קיים בעיר העתיקה מוסד שנקרא משגב לדך. בוא נלך לשם. איפה זה היה? עכשיו אני אראה לך איפה זה היה. אני לא ידעתי על קיומו, אני לא ידעתי, אבל אני למדתי תוך המציאות בעיר העתיקה, שמשגב לדך זה היה מקום, מה זה משגב לדך? משגב לדך זה משהו, עוזר לעניים. עוזר לעניים, זה המושג הזה מבחינת העברית. אז בואו נראה לך את זה. בואי נראה. הנה פה. אז מה היה פה בזמן? אני אגיד לך איפה נפצעתי אחרי זה. אוקיי. זה משגב לדך. משגב לדך זה משהו נקרא מוסד לעניים. ומה היה פה בזמן המלחמה? בזמן המלחמה, מה היה פה? מה היה פה? אני לא הסתובבתי פה. אני לא הסתובבתי פה בימים האלה. אני הייתי קשורה לקבוצת יבנה שהייתה פה. את יודעת עוד מה? זה לא זה. פה לא היה קבוצת יבנה. קבוצת יבנה הייתה שמה. אבל בזמן המצור, את הבנת אותי? בזמן המצור, מה קרה? אני לא יודעת, תראי, החום נקרא משגב לדך, אבל זה לא... תראי, יש להבדיל בין הקבוצת יבנה שהייתה פה, ובין השם הזה שנקרא משגב לדך. את הבנת אותי, יש הבדל בין זה לזה. אני מאוד מבינה. אני אגיד לך, אני למשל, רגע, תראי, אני אגיד לך את האמת. אני פה נפצעתי. איפה? פה ברחוב הזה. מישהו כתב עליי, אפילו כתוב בספר, לירון. היה שם דבר כזה. בזמן המצור היו תנורים בעיר העתיקה, את יודעת מזה? ואפו לחם. ואני הייתי אחראית לאספקת האוכל בעיר העתיקה. הייתי כמו ראש העיר, אני אמרתי, לא מי יודע מה. ופה היה מקום אחד. היו תנורים, את יודעת מה תנורים כמו שעושים הערבים, את יודעת, תנור, ומכניסים איזה קרשים, ומעבירים את זה, ועושים פיתות כאלה. ואני זוכרת עד היום, שאני נפגעתי פה, בגלל שאני לא תסבול שאת הערבים היה הרבה, תדעי לך שהעיר העתיקה היה מלא אוכל. כל העיר החדשה נתנו אספקה כל יום ראשון, שלישי וחמישי, שישי. המון אוכל, ונשאר פה, ואני דאגתי שלא יקבלו ערבים את הלחם. לירון מישהו כתב משפט שאני לקחתי שקה של קמח, לא נכון. אני לקחתי שק של פיתות,
לא תשאיר את זה לערבים. למה? ופה נפצעתי קצת. לא חשוב. רגע, קודם כל, למה? אני רוצה להבין כמה דברים. שמה? את אמרת שאת היית אחראית על אספקת האוכל. מה זה אמר? מה היה התפקיד כן, שלך? אז אני אגיד לך מה שהיה. בהתחלה לא היה לי שום תפקיד. אחרי שאני פיתרתי את הזקנות האלה... אני לא מבינה. את יכולה להסביר לי מה קרה? אתה רואה, זה מסגב לדרך, זה בית עם 2 קומות ובלקון מסביב. למטה היה בית מרקחת. ושם הפכו את זה לחדר של החברה הגנה ועצם הלחם. מה זה דבר? זאת אומרת, חדר מה? יש שני... תראי, תדעי לך דבר כזה, יש בית, למטה יש קומה ראשונה, יש בור שאפשר לדלות מים, אז זה נורא קשה, תדעי לך שאני ניסיתי, אני לא יודעת לעשות את זה. ולמעלה היה מדרגות לקומה שנייה. קומה שנייה היה, שם היו חולים, שבאו להיות חולים. אז זה נקרא מסגר לדר. מסגר לדר זה מושג כזה שנקרא מסגר, זאת אומרת, עזרה למישהו ענאי. ומה היה פה עם החיילים? אז תראי מה שהיה. מה עשו פה החיילים? לא היו חיילים פה. היה למטה, זה הפך לחדר אוכל. תראי מה שקרה. של מי? של מי? של ההגנה. בעצם הלחם. לא היה הפרדה בין כל דברים האלה. ואת היית באחד מהקבוצות אני האלה? לא ידעתי מזה כלום. אני רק שמעתי שגונבים את האוכל. למה? כי מי סיפר לי שפה היו נשים זקנות שגנבו את האוכל. ואז מה עשיתי? קיבלתי שבוע לפני כן הפתקה מהעובדת סוציאלית. איזה פתקה? אני חיפשתי ברחוב הזה בחורות צעירות בגיל 16 שהיו במטבח בירושלים באיזה מקום אחר, ואז פיתרתי את הזקנות והכנסתי בחורות צעירות והם לא גנבו כלום. ומה היה בסגב לדר? למטה יש תמונות שם, היו צריכים לשם תמונות בסגב לדר. אני אביא לך בתמונות של היום האחרון ברובע, אני אראה לך את זה. אז למטה היה מטבח, והיה, את יודעת מה זה המטבח? והיה דלי כזה שיש בו, וקשה לה, אני אגיד לך את האמת, זה קשה לדלות את המים מהגבור הזה. והיו באים, אמרו לי שמילכת הרגליים הגיע, אז הכל היום תמיד לקרדאות, אותו דבר, אותו אוכל. אני אמרתי, זה מה שנתנו לי, מה שנתנו, אני יותר. היו באים בערב לאכול פה. והיה מסודר, ולא גנבו יותר, והיה בסדר מה. מתוך זה הגעתי לתפקידים אחרים. איזה תפקידים? למשל, תגיד לך דוגמה עם הקבר הזה, שרק השבוע דיברתי איתם, לא הלכתי להר הזיתים. יש גלעד פה. איך הגלעד הזה נוצר? איך הגלעד נוצר הדבר הזה? איך הנוצר? היה חדר מתים מסגב לדר. חדר מתים. אז היה חדר מתים. פה פצועים, יש תמונות על פצועים, יושבים על הרצפה. צד שני, יש חדר מתים. אז אני אמרתי, אי אפשר ככה. אז התושבים פחדו להיות בבית. אני לא נתתי אירוע כזאת, לא הייתי כזאת. הם עזבו את הבתים מרגע ראשון שהעיר העתיקה הייתה במצור. ואז הם הלכו לבית הכנסת הספרדים. בית הכנסת הספרדים היו שם כל אנשים, עד שבאה הכניעה. לכן בכניעה בכלל היה בלגן כזה שאחר אותנו רק בכניעה, כי היו שם, תדעי לך שיושבים, יש שם דלת פה, תראי שם, את מכירה את הדלת הזאת? אנחנו נלך לשם. רגע, אני רוצה לגמור את הסיפור. אז התושבים פחדו שהערבים ירגו אותם. ואז הם הלכו לא לשם הבתים. כל אחד היה לו מטבח מחוץ. ואני, איך אני יודעת, לא גנבתי כלום. אם אני אחראית את המטבח הזה, המטבח. ועכשיו הולכים לעמדה ונותנים אוכל. והעמדה נהרסת והאוכל גם נהרס. אז איך עשיתי? המטבחים היו בחוץ. אני לא גנבתי מאף אחד. פתחתי את המטבח, היה מטבח מחוץ לבית. פתחתי ככה, קיבלתי כלים, ולא שאלתי אם זה כשר או לא כשר. השתמשתי בזה. את מבינה, מי היה גיבור בעיר העתיקה לפי דעתי? עכשיו נפטר, אמרו לי, טוויל נפטר, הוא איש פר אדם שהוא עשה עבודה לא טובה. הקשרים, מה זה הקשרים? הילדים הקטנים בני 8, 9, 10, הם היו הכי גיבורים. למה? למה? הם זריזים. למשל, אחרי זה בא אברהם אלפרין, זה כבר סיפור אחר. אז ידעו,
שבמקום הזה, תדעי, בעיר העתיקה יש המון בורות. את שומעת אותי? יש המון בורות, בור. ואז ידעו שבמקום הזה אפשר לשים סליק. את יודעת מה זה סליק? לא, מה זה? את יודעת מה זה סליק? מה זה? אם ידם יש נשק, הוא יכול לשפוך לתוך הבור הזה. אוקיי, יש מישהו שרוצה לעבור, אז בואו פשוט יעשה לנו רעש עד שאנחנו נעשה לו מקום. לא היא מכירה? בואו נעשה לו מקום. לא, אני רוצה... אז אני אגיד לך מה שקורה לי פה. הנה, אני הפצעתי אני רוצה, פה. רגע, לפני שאת אני אגיד לך משהו. אוקיי. מה את רוצה לדעת? מה קרה לי? אני רוצה לדעת למה היית בעיר עתיקה בזמן המצור. למה הייתי? אני אגיד לך. אני חברת הגנה, אמרו לי לבוא לשם. עכשיו תראי, בגלל זה, תראי מה שקרה בחיים. אני לא התכוונתי להיות ראש העיר. אני למעשה הייתי כמו ראש העיר. למה? אני אגיד לך, לא זה איך יצא לי. אני התכוונתי להיות במטבח, או לעזור לטבחיות. אבל אחרי זה, תפקיד אחרי תפקיד, נתנו לי לתפקידים שונים, נוספים, ואני מילאתי את זה. תראי, למשל, אני אגיד לך דוגמה. את יודעת איפה זה הנציגות של הרובע? איפה? את לא מכירה את זה? איפה את גרה? אני בתל אביב. את רוצה לראות את זה? לא בתי מחסה. איפה הנציגות של הרובע היהודי? כן, אני יודעת. למטה. בסדר? אז עכשיו, מה קרה פה? אני התחלתי בדבר קטן עם האישה הזאת עובדת סוציאלית, בסדר? עכשיו, את המטבח, שיניתי אותו באופן יסודי, המטבח. הכנסתי בחורות צעירות. ואז פתאום גיליתי שאני יכולה לעשות דבר אחר. עכשיו התושבים ברחו מהבתים, והלכו לבתי כנסת של ספרדים. הם היו שם עד בקנייה, לכן בקנייה היה בלגן כזה עם טרית התמונות. אף אחד לא התכוון להיכנע. הבנת, אבל אם היו כל כך הרבה שבועות בית הכנסת הספרדים, את יודעת איפה זה פה? מכירה את זה? ועכשיו אני, היות שהיה לי חופש עם הפתקאות האלה, אז עשיתי סדר. עם איזה פתקאות? לא הבנתי. אמרתי לה, עובד סוציאלית, לא רוצה לרדת לעיר העתיקה יותר, נתנה לי את הפתקה. איזה פתקה? זה פתקה למה? למה, אם היא רוצה ללכת לחוב היהודים, קבל תמורת הפתקה הזאת מצרכי אוכל וזה. אז מה עשיתי? גיליתי שגנבו את האוכל מהמטבח שהיה גנה. גנבו את זה. אני גיליתי את זה אחרי כמה שבוע לפעמים. אז אני, מה עשיתי? חיפשתי בחורות צעירות בגיל 16, שלא הלכו לעיר העתיקה מחוץ לעיר, אלא פה היו. וחיפשתי צעירות. ואז אמרתי לעובד סוציאלית, תודה, שקיבלתי פתקה, אני אפטרת אתכם. ואני פיטרתי את כל הזקנות האלה, וקיבלתי מטבח מסודר. ולא היו לבד יותר. אני כך, על ידי כך הגעתי לכל מיני תפקידים שלא התכוונתי. למשל? למשל, אני אגיד לך דוגמה. למשל, לתת זריקות, למשל כרטיסיון, לעשות כרטיס של תושבים. כל תושב יש כרטיס, לדעת כמה נפשות. למשל... את עשית, את יצרת... לא, אני הצעתי, אני תמיד רק מציעה ומבצעים אותי. אני, יודעת מה אני למדתי? אני לא צריך לעשות שום דבר, היה לי פנקס, הלך לאיבוד, מכיוון כשאני יצאתי מהעיר העתיקה, נפצעתי במחרות, וכל התיק שלי הלך לאיבוד. היה לי תיק גדול עם כל התוכניות, מה אני עושה? אני נפצעתי במחרות, אבל איך מה? נפצעת? איך נפצעתי? אני הלכתי להביא את הלחם. את יודעת מה זה פה? במקום הזה היו פיתות, זה תנורים. היה הרבה קמח, העיר העתיקה לא הייתה רעבה, השארנו פה הרבה אוכל לערבים, אין מה לעשות, ואני כל כך כאב לי. פה ברחוב הזה, בברוך חיי עולם, היה תנור, ואני רציתי לדאוג לזה שלא ירשיעו לערבים. אז הלכתי לפה, ואז נפלתי, קיבלתי פגז, ואז נפלתי, מישהו ראה אותי, אמרה לי, מה כאן נפלה? לקחו אותי למסגב לדרך, ואז היה לי נס אחר גדול. נפצעתי בראש, ולא עשו לי כלום, וטוב שלא עשו לי כלום דבר. והלגיון הערבי אמר להם, האישה הזאת לא תקבל טיפול בעיר העתיקה, ואני ניצלתי על ידי שעשו לי ניתוח מוח משהו, ולמחרת הייתי במקום אחר, ושם בביקור חולים עשו לי בדיקה, ואמרו לי, את בסדר גמור, אין לך משהו בראש, תחכי עוד כמה חודשים, הדיבור חזר אליי. זה היה ניצלתי בנס, אבל תלמד מה שקורה פה. אבל אני זוכרת את הסמטה הזאת. יש מי שכתב על זה, אני סחבתי
שק של קמח. זה טעות. אני לא שמתי כאן. אני זכרתי לחם, פיתות. היו תנורים. תדעי לך שהמצור השאירו פה, אנחנו השארנו לערבים הרבה מזון. אוקיי, אני רוצה לעצור כן. פה כרגע, כי יש אוטו שצריך לעבור. איפה את רוצה? לא הגענו בעיר העתיקה, תשמעי, איך קוראים לך? ניצנה. ניצנה. ניצנה? Yes. תשמעי, לא הגענו בעיר העתיקה למצור יותר מאשר ניסנבק. את הבנת אותי? מה זה אומר? זאת אומרת ככה. אך לא הגענו לכאן במלחמת השחרור. למה? למה אני לא יודעת? לא הגענו, אנחנו לא הגענו לזה. אבל מה היה? ההגנה והעץ והלחם, מה שעשו, הם היו בבית הכנסת, תפארת ישראל. תראי את הדבר הזה? היה מקום, כשאני הגעתי, אני בעצמי שמרתי פעם בלילה אחד. ואני זוכרת עד היום שאני לא ראיתי את הכותל, רק היית למד. אני אראה לך את זה, אני אסנבק. אני אראה לך את זה. בואו אני אראה לך. ישר. אני אראה לך את זה. זה חשוב לך את זה? זה חשוב. מאוד חשוב לך. לא, אני אראה לך את זה. למעשה, העיר העתיקה לא הייתה בידינו. חלק היה בידינו, אבל חלק לא שרתנו בכלל בדבר הזה. יש שם פה, יש שם ממש. הלכת לשם. אני אראה לך את זה. זה נקרא, זה סנבק. אני לא קראנו לזה, יש שם מיוחד. זה שם מיוחד. ערבי. את מכירה את המקום הזה או לא? כן. רגע, אני רוצה שתעזרי לי רק רגע. זה סנבק. אם פה, אני אראה לך את זה. אולי טעיתי, אני לא מקווה שהייתי. לא, צודק. לא טעיתי. אני שמרתי לילה אחד. בוא נדבר על זה שם. אני אראה לך את זה. אני חושב שלא טעיתי. אולי טעיתי, אני חושב שלא. אני לא חושבת. רק רגע, אני רוצה לראות אם לא טעיתי. ממש לא טעיתי, איפה היא? רגע, אני רוצה לדעת. רגע, אני חושב שלא, אני חושבת שלא טעיתי. אני כבר שלא טעיתי. בואו נלך לשם. זה פה למעלה. בואו מדרגות האלה. אני חושב שלא טעיתי. נלך לראות למעלה. הנה פה. סליחה. בואו נלך לפה, למדרגות. It's a big microphone you got there, buddy. Я пошутил. איפה הם? איפה הם? אנחנו עולים פה. בסדר? Я красивая. תפארת ישראל. רגע, אני חושבת שלא טעיתי. רגע, אני רוצה לראות אם אני לא טעיתי. לא טעיתי. רגע, אני רוצה לראות את הדבר הזה. רגע, זה בית הקראים. בית הקראים. רגע. לא. רגע, בואי הנה. תפארת ישראל. כן. הנה, את לא טעית. תבואו, זה בסדר מה שעשית. הנה בית הכנסת הזה, תראי את התמונה. הנה, בית הכנסת תפארת ישראל. כן, נקרא ניסנבק. אמרתי לך ניסנבק. אני רואה אותך, העיר העתיקה לא שלטה כל הרובע מלחמת השחרור. לא שלטה. פה אני הייתי בשמירה לילה אחד לבד. ראיתי את האור, הייתי לבד.
וראיתי את הכותל מולי. לא הגענו רק למקום הזה, הבנת, הגבול הזה, החלק הזה היה הגבול האחרון של הרומא. לא הייתה שליטה. אז איפה את היית? תראי לי. על הגג הזה. הנה, פה תראי כתוב. לא, מפה תראי לי. בואו תראי מה שכתוב פה, אני לא טעיתי. בואי תראי. תקראי מה שכתוב פה. כן. בית הכנסת נקרא גם ניסנבק, לזה התכוונתי. איפה את היית? למעלה, כן? איפה? היה עם כתר כזה, אתה יודע מה שקרה פה? ואיפה את היית? כן, עלינו למעלה. הנה, כתוב, הנה. בית הכנסת נקרא גם ניסנבק. אמרתי לך. הנה, אמרתי לך, שמש הגג כנקודת מצית. אז הייתי פה פעם אחת. פעם אחת הייתי פה. מה? מה לבד. עשית פה? מה עשיתי? רק שאמרתי, ראיתי את האורות. מה ראיתי? אין לנו שליטה על העיר העתיקה כולה. אז הגבול האחרון לעיר העתיקה ששליטה פה, זה היה פה. לא יותר קדימה. לא הגענו יותר מזה. את יודעת מה אמרתי לך? הגבול הזה, זה הגבול האחרון של העיר העתיקה. ואיך את הרגשת? את ישבת שם בשבירה? לא הרגשתי שום היה את התפקיד. הנה, כתוב כאן. תראי מה שכתוב פה. אני התרגשתי בזה. חשבתי שלא טעיתי. נקרא גם ניסנבק, על שם בונהו. הנה, הגג הזה שימש גבעת תצפית, והייתי שם פעם אחת הייתי. וראיתי, מה ראיתי? אני ראיתי את האורות האלה על הכותל, ואין לנו שליטה, זאת אומרת, הגבול האחרון, השליטה של היהודים בעיר העתיקה מצור, זה היה פה. אוקיי. זה החלק הזה. זהו, הבנת? זה מה שאני יכולה לספר לך. אז בוא נלך... זה משהו אחר, זה משהו אחר, הבנת? זה החלק הזה, משהו אחר. בוא נלך עכשיו כן, לאן את רוצה ללכת? לאיפה שאת לימדת בנות, כשהיית את ביבנה. רוצה ללכת? אז עכשיו איפה זה? בכניסה של הרובע. את רוצה להראות את זה? יש לך זמן? אני יכולה לראות, יש לנו זמן. טוב, אז בוא נלך. לפני שנלך לשם, יש עוד מקום שאת רוצה להראות לנו? מה את רוצה לדעת? משהו שאת, מהסיפור שלך ברוב היהודי, האם יש עוד מקום שאת רוצה להראות לנו? תראי, אני רוצה להגיד לך משהו. תראי, יש... אני לא למעשה נלחמתי. אני ארגנתי את החיים שלא יהיו ללך לאיבוד. אני למשל, לא הכנסתי את התושבים לבית הכנסת. תושבים פחדו מערבים, מיד שהעיר העתיקה מצור, הם הלכו לבית הכנסת הספרדים, שם היו עד הכניעה. תדעי לך שאני פעם אחת, לילה אחד הלכתי לשם לראות, זה זוועה לראות את זה, את יודעת מה זה, הפיפי וכל זה, בבתי הכנסת הספרדים, את יודעת? תראי לנו. וחשבו שהערבים יכבדו את בית הכנסת, הם לא כיבדו, והיו יורים. והיה מישהו שהיה כתוב בילד אחד, בן 16, הוא נפצע ברגל, אין מה לעשות. אני לא הייתי שם. איפה את היית? אני הסתובבתי, את יודעת מה שאני עשיתי? הייתי אחראית ככה בין תפקידים, שהסתובבתי בכל מקום לראות מה יש לעשות, מה אפשר לעשות. את הבנת אותי? ואני לא הייתי במקום אחד. אני אמרתי לך, היומנים שלי הלכו לאיבוד, למה? כשנפצעתי בראש, אז אני השארתי תיק, והתיק הזה נעלם ואין לי את התיק הזה. אז מה שאני זוכרת, אני אומרת לך. אבל אם כתוב פה, ומה שאני שמחה, שאני שמרתי פה, במקום הזה עם הכתר הזה. את רואה את מה שהיה פה? הוא אומר, נקרא גם ניסנבק, על זה אמרתי לך. ואני הייתי פה לא למעלה, בפלקון הזה. ואני ראיתי, מה ראיתי? שהאור של הכותל, אני לא שלט, זה הגבול האחרון של הרוב היהודי. ואיפה, של מי היו האורות האלו? מה? לא הבנתי. של מי היו האורות האלו? אני הייתי במקום למעלה, ואיזה אורות ראית? והאור הזה של הכותל. האורות של הערבים, מה זה? הערבים שלטו פה. מה זה שהערבים נמצאים לא בקרום? אני רוצה לעצור שנייה. שמה? לא בגלל שכל... מה שלומכם? מה שלומך? מה נשמע? בסדר, תודה. אתה רוצה לספר טוב מה זה קראים? אתה מכיר מה זה קראים? את יודעת מי זה? הייתה אחת, לא יהודית, אבל הם מאוד נחמדים. רוצה להכיר אותם? אני מכירה אותם אז. הנה, הם רוצים להכיר אתכם. בואי, אני אומרת שאני מכירה את אבא שלך, לא אותך. לא את אבא. את הקראים הראשונים ברובע. לא, זה לא אתה, לא אתה. לא, פשוט פה זה בית מי הכנסת. זאת האישה הזאת, אני לא יודעת. אולי האימא שלה. את זוכרת אותה?
לא, אני יודעת מכירה מה זה את הרב קראים? משה דבח. יודעת בגלל מה זה מתכוון קראים? למשה זה דבח, עדה משה דבח. אחרת. בואי נראה. משה דבח. את זוכרת אותי? את היית גננת. לא, לא, מי לא, את? לא, האמא זה- שלך? את מדברת על אשתו של הרב משה דבח. אני לא יודעת. אני זוכרת, שהרב שהיה הייתה פה. אישה אחת שהייתה גננת. גננת, כן. וזה אתה, זה את היית, זה כן, אתה? לא ידעת. אני אז הייתי הנה, את יודעת מה זה קראים? הייתי באה יש כאן, לבקר אותם. יש שם עדה מיוחדת. מכירה? כן. והם היו במלחמת השחרור פה. אתם סבלתם מהמלחמה? גם סבלתם. אבל כן, זה דבר- כשהיינו הנה, כן, הנה, כן, את יכולה לספר. כשהיינו עוד בחוץ לארץ סבלנו גם. מי לא סבל? לא, אבל במלחמת השחרור, את זוכרת, את יכולה לספר סיפור קטן במלחמת השחרור, ב-48, איפה את היית ב-48? לא היית פה? 48? כן. זה עוד פרצה המלחמה ב-48. איפה היית? לא היית פה? לא, היינו עוד בחוץ לארץ. הייתי במצרים עדיין. בסדר אחר. אבל מה, יש עדה קראית פה. עשו שלט מיוחד בזה. ועכשיו עלינו לפה כן. בסוף 48. בסוף, מה עשיתם פה? מה הייתה מלחמה. מה עשינו פה? מלחמה מה הייתה, עשינו? לא? בית עולים, הלכנו לבית עולים. יכולים לעזוב. זו ואיפה? אישה נחמדה מאוד, הקראים. את יודעת מי זה קראים? תלכי לראות כל הדבר הזה עם הקראים. עשו שם ילד מיוחד. אני זוכרת את המשפחה הזאת בילדותי, שהם היו נחמדים מאוד. מאוד נחמדים. הייתה גננת אחת. נכון, נכון. זה לא את. זו מסכנה, היא כבר לא בחיים כבר. איבדה אני בן. תיארתי. לא, היא בחיים, אבל איבדה בן. כן. מסכנה. אני זוכרת את הקראים, מדברת על נחמדים. מאוד. שושנה, כן, שושנה, כן. האישה הייתה פה. משהו? מה הם רוצים? כן, אז בזמן שאני אומרת לך, את הולכת לניצנה. את רואה את ניצנה? מה זה ניצנה? את רוצה את היא? ניצנה? מי כן. זה? זה מה ש... מי זה ניצנה? היא. איך שאני אלך אליה? כן, שאני אלך אליה? כן, אליך? זה בסדר? כן. כן, בסדר. ניצן? בסדר גמור. הנה, פה. זה בסדר? מה הם רוצים לראות אותי? משגעים אותי לגמרי. זה בסדר? איפה את רוצה? הייתי למעלה? פה אני הייתי למעלה. פה. אז מה, לעמוד פה? לא, רק תסתכל שנייה. מה? תסתכלי שנייה. אמרתי לך שהייתי בתצפית פה למעלה. מה? לא הבנתי. רק תסתכלי למעלה בגובה, איזה יופי. הסתכלת למעלה? כן. הייתי פה למעלה בתצפית. זה בסדר? אתם משגעים אותי לגמרי. גמרנו או לא גמרנו? את רוצה ללכת בית הכנסת, שם הספרדים את השיעור הזה, בזה גמרנו היום? ובזה גמרנו. אני חשוב שאני עייפה לגמרי. עוד פעם, איך נפצעת במלחמה? אז אני אגיד לך מה שקרה לי. כל החלק בעיר העתיקה היה בידי ערבים כבר. איפה היו יהודים? איפה היו היהודים היהודים? היו בתי כנסת ספרדים. איפה? היהודים פה, אני אראה לך את בית הכנסת. אף אחד לא יהיה בבית. אף אחד לא יהיה בבתים. כולם עזבו את הבתים, הם פחדו שהערבים ישחטו אותנו כמו שערבים בחברון. אז מה הם עשו? ברגע ששמעו שמלחמה פרצה, כולם עזבו את הבתים והלכו לבתי כנסת הספרדים, 4 בתי כנסת. ושם עשו את הכל מה שעשה, גם את הצואה וגם את הזה, ואכלו וכל זה. היה נורא ואיום. לכן בכניעה, כשנכנענו, אף אחד לא התכוון להיכנע בזה, אבל הם היו 4 שבועות כל כך הרבה זמן, התפרצו מבית הכנסת, והכניעה הייתה באופן מעשי. אף אחד לא התכוון להיכנע. את מבינה? עכשיו, מה שקרה לי, אני דאגתי שהערבים לא יקבלו את הלחם. והיה תנור, היו תנורים שונים, ואני באתי לתנור הזה בסוף. מישהו כתב עליי מכתב. רגע, איזה תנור? מישהו כתב. תראי לי איפה את רצת. מאיפה את היית ואיפה רצת? תראי לי, איפה את באת? את באת מאיפה? אני באתי, אני לא זוכרת מאיפה באתי, אני הסתובבתי. אני אגיד לך, לא היה לי מנוחה בכלל. אני כל הזמן פה הסתובבתי כל הזמן. כל הזמן הסתובבתי. אז אני ראיתי שפה החלק הזה בידי ערבים, ואז ראיתי שהתנור עובד שם. עובד, תנור עובד. תנור, אם אתה זה התנור, את ההורים הערבים. אז מה את עשית? שיש קמח. היה הרבה אוכל. בעיר עתיקה השארנו הרבה אוכל ערבי. אז מה את עשית? אז מה אני עשיתי? רציתי
שאם כבר נשארנו, ראיתי את הפיתות האלה, לא רציתי שהערבים יקבלו את הפיתות, אז הלכתי לראות, אז ברגע שהלכתי בכיוון הזה עד הסוף, נפצע, קיבלתי פגז, ונפלתי. מה היה טוב שלה? מישהו ראה אותי והכניס אותי למשגב לדרך, ואז ניצלתי. זה סיפור אחר. ההצלה שלי היא סיפור אחר. זה דבר גדול, לא משהו. הבנת עכשיו? הבנתי. אז עכשיו תראי, כל החלק הזה בידי הערבים היום. הבנת מה שקרה, אנחנו היינו, לא שהיינו מופקרים, אלא העיר העתיקה לא שלטה על השטח הזה. היינו, עד פה זה הסמטה האחרונה הזאת. ולכן מישהו כתב עליי שאני סחבתי שק של קמח, לא נכון, אני סחבתי שק של פיתות. יופי. זהו, גמרנו. רוצה לראות? מה שלומך? כן. זה אותו יוצא לנו מאפליים? לא נורא. מלכה? עוד מעט, עוד רגע. הנה פה תפארת ישראל. כן. כן, אתה רואה, כדאי לכם לגאות מה שכתוב פה. וגם כזה פה. עכשיו אני אראה לך את המקום. בסדר. רגע, מה אז פה נעשה כאן. הנה, פה אני אראה לכם. פה, הנה, כתוב כאן, מרכז הספרדי פה. לא, הנה, מלכה, שלום. מה נשמע? בסדר. אתם תדעו לכם שיש רחוב ברובע על שמה. לא, כי אני האישה אחת איזה- הכי לא, מכובדות פה ברובע. איפה רגע? רחוב לוחמי תש"ח. לוחמי נכון? זה על תש"ח. שמך? איפה זה כתוב? איפה? ליד החורבה, מאחורי החורבה יש רחוב לוחמי תש"ח. וזה כל פעם שאני עובר שם ברחוב הזה, אני חושב עליה. נכון מלכה? אנחנו פעם היינו יושבים באותו שיעור אצל אותו רב. אני כבר עזבתי, אבל היא מחזיקה, נשארה כבר 20 שנה. או לפניי התחלת. מתי התחלת? מה את מספר? אצל הרב הדרי, נו. אתה לא נגלה את כל הסודות, זה רק חלק מהסודות. מה, איזה? הרב הדרי דיבר על זה? בעזרת השם, עוד 20 שנה, ועשו לך עוד פעם סרט, ונדבר עוד פעם. להתראות, כל טוב. טוב, להתראות. איפה זה פה? בואי הנה, עכשיו אגיד לכם. בואי, הנה פה. הנה פה הדבר הזה. אני לא יודעת מה שכתוב פה למעלה. אז כל ה... מה כתוב שם? המרכז החינוכי הספרדי. מה כתוב פה? המרכז החינוכי הספרדי. כן, אז עכשיו, אותם הימים, אז היה בחלק הזה שאני לימדתי. את הבנות האלה, את יודעת, זה מה שאני רוצה להגיד לך. אני לימדתי אותן, אבל לא בזמן המצור, לפני המצור. ששלחו אותי לכאן, ואני הייתי במקום הזה, ואני לימדתי. וזה מה שאני... אבל המקום הזה התרחב והשתנה. אבל מה שהיה מקודם, היה הפרינציפ הזה, שהיו פעם לומדים פה, בסביבה הזאת. ואני לימדתי, הייתי בה. אז יש לי שאלה, זה לא היה פה בית ספר לבנים? אני לא זוכרת, היה אולי פנסופן, אולי כן, אני לא יודעת, היה שם מישהו, אני לא יודעת, אני לא יודעת בדיוק. אני באתי לכאן, מי שלח אותי לפה, נתתי שיעורים פה בסביבה הזאת. מתי עשיתי זה? לא במלחמה עצמה, לפני כן. אז יש לי שאלה, מלכה, מה את חשבת? את באת מהעיר החדשה. שנייה. ספר עממי, זה הבית... ואני התנדבתי לזה. אז רגע, אז קודם כל, מי היו הבנות שאת היית מלמדת? אלה תושבי הרובע. תראי, מה שקרה בעיר העתיקה, איך יהושע מרקוביץ' עשתה את זה.
התושבים היו מוזנחים. ואני לא שאלתי הרבה שאלות. אמרו לי לבוא לכאן, אז עשיתי את זה. אני שרציתי לראות מה יש בזה כתוב, אני לא יודעת. אני זוכרת מה שאני זוכרת שהייתי פה. אבל מה זה אומר שהילדים היו מוזנחים? מה זה אומר? תראי, לא היה בית ספר מסודר, א', ב', ג', ד', וזה. לא היה חינוך מסודר. למה יהושע אמר קליצתו יהושע שהיה בעמד? שלחו אותו לשם. כל אחד טיפל מה שהוא רוצה לתת. אז שלחו אותי לכאן. אז אני באתי, אני לא שאלתי שום הרבה שאלות. אני כמו חיילת פשוטה. אמרו לי לבוא לכאן, אני באתי לכאן. למדתי, מה למדתי? חשבון, וכתיבה וקריאה. זהו, חשבון זה מספרים וכל זה, קריאה וכתיבה. ומה היה החוויה שלך עם הילדות שלימדת? אני לא יודעת אם הייתה לי חוויה. אני אגיד לך כמו חייל. התואר זה חייל, אני לא שואלת הרבה שאלות. אני, בכלל, מבחינה זאת, אני קיבלתי הוראה, באתי לכאן. הבנות היו נחמדות? נחמדות. היה משמעת, זה לא היה בלגן, זה לא היה הפקרות כמו שהיום. אין דבר כזה. היה, הנה צעש. זה תושבי הרובע. והתושבי הרובע של אז, למה את אומרת שהיה בלגן אז? מה היה הבעיה שם? תראי מה זה בלגן, תראי. לא היה, העיר העתיקה לא היה לה ראש מפקד. את יודעת, משה רוסק בחור מצוין. אבל מה? היהודים, האמת צריכים להגיד כל האמת עד הסוף, היהודים אולי נשב בשם, לא בוא נשב בצל, כי זה קר לי, בוא נלך בפנים. בסדר גמור, זה קר. ואני אגיד לך מה נשמע. ספרי לי קצת על הילדות שאת היית מדריכה שלהם. תראי, הילדות האלה, ילדות מבתים רגילים של עולה, ספרדים, מרוקאים וכל זה, אני לא בדקתי את זה. אמרו לי לבוא ללמד. אני באתי כמה פעמים שבוע. הם ישבו, שלום, הם ישבו למעלה, את יודעת, הבניין למעלה. ואני בת 3 פעמים בשבוע, ולימדתי אותה קריאה וכתיבה. תראית, אני חיילת מצד אחד. אם אמרו לי לעשות, אני אעשה את זה. ולא היה, לא הייתה בעיה, לא חינוכית ולא של השתוללות בכיתה. זה היה בית ספר מסודר לעניין. אני לא יודעת מה להגיד, אין לי מה לספר על הדבר הזה, אבל זו תופעה שהיה לפני המלחמה עצמה, את יודעת את זה, הקדמה למלחמה. לא במלחמה, לא עסקתי בזה. אני הייתי עסוקה בדבר אחר. אתה הבנת? זה לא אותו דבר. במלחמה הייתי עסוקה בעיר העתיקה מרקה. אבל לפני כן, שלחו אותי ללמד פה, ואני קיבלתי את הדבר הזה, ואני לימדתי, כן. כשאת לימדת, האם את גם נכנסת לבתים של הבנות? את הכרת את הבנות? לא. אני בת לשיעור, נתתי שיעור ללכת הביתה. היה לי כמו חיילים. הייתי פה, נתתי, בבתים האלה היו כיתות, ואמרו לי לבוא ללמד, לימדתי אותם. ומה חשבת על העיר העתיקה? את שבאת בעיר החדשה, מה חשבת על העיר העתיקה? כשבאת בהתחלה. לא חשבתי שום דבר. תראה, אני אופטימיסטית, אני אגיד לך את האמת. אני בכלל בחיי תמיד מאמינה שהדבר יהיה טוב ולא לרע. אמרו לי ללכת לכאן, באתי. אתה יודע, זה כמו חייל. אני חיילת טובה. וגם מה שקרה לי בעיר העתיקה זה בתוך תפקיד מסוים, התגלגלתי לדברים אחרים. כשאני עכשיו אומרת שאני ראש העיר הייתי, אז אני אומרת, אני התחלתי בדבר קטן, במטבח. ואחרי זה פתאום גיליתי עוד דבר. למשל, הנה הקבר הזה של האחים. קבר של הגלעד הזה, מאיפה זה בא? מאיפה זה בא? איך עשיתי? איך אני הגעתי לזה? איך? אז אני אגיד לך, אני דיברתי, לא, אבל כולם יודעים את זה, כמו שהבחור הזה אמר לך. היה משגב לדח, היה חדר מתים. היו פצועים מצד אחד ומתים. חדר אחד קטן. ואחרי זה היינו מקום חולים ומתים ביחד בסוף. אז לא ידעתי מה לעשות. אז שאלתי, לא ידעו מה לתת לי. אז מה התברר לי? ששנה כאן, איפה תחנת 38, הייתה עמדת מצות. מה זה עמדת מצות? הייתה עמדה. מה זה עמדת מצות? קרשים היו, ועשו אפו מצות, וביררתי את זה. שאלתי, אז אמרו לי, מה עשיתי פה? הלכתי לבית הכנסת הספרדים? אני הלכתי, את לא מכירה אותה, אני די חזקה לתת פקודות. כל התושבים ברחו לבתים.
להגיד איך אני הגעתי למשל לקבל צלחות וזה. אני יודעת, המטבחים היו בחוץ, הייתי עושה מרימה את הדלת, וקיבלתי צלחות שנפלו לתוך הבור. ולא שאלתי אם גנבתי או לא גנבתי, עשיתי את זה. אז עכשיו... אז מה היה אחרי שהלכת לבית כנסת? אז מה היה? אז אני לימדתי. מה את שואלת אותי? אני לימוד מה שעשיתי? מה את שואלת אותי? איזה שנה את שואלת אותי? אני עכשיו רוצה לחכות את שילד החמוד הזה מה את רוצה יעבור. לשאול? כן. אני מכירה את זה. נו, תעבור. מה את רוצה לשאול אותי? עכשיו מה שאני רוצה לשאול אותך, מה את רוצה לשאול עוד אותי? שנייה אני הולכת לשאול אותך. אני רציתי לשאול אותך, את ראית את הקרשים, כן. ואחרי אז שאת מה עשית הלכת את לבית השם? כנסת, הלכת ואז... בית הכנסת, אז שם התושבים, רובע ברגע שהערבים התקיפו את העיר העתיקה, נשארו, לא בבתים. כולם פחדו מהערבים שירקו אותם. זה ממש היה פחד נורא ואיום. אבל מה הקשר לקרשים? אז אני אגיד לך מה שקרה פה. היה מסגר לדח, היה מטבח של הגנה, והיה שם אוכל, והיה על זה, היה חדר של מתים, שם אין אחד, אבל היה אחד. עכשיו, המקום הזה היה מלא, אי אפשר לקבור עוד אנשים. אז ביקשתי, אני ביקשתי, לא יודעת להגיד להם, שאני מבקשת מהתושבים, שילכו להביא. שנייה. זה חשוב מה שאת הולכת להגיד? אני ביקשתי מאלה שהלכו לבתי כנסת הספרדיים, שיצאו ויבואו לקבור את המתים. אין מקום לקבור את המקום מסגר לדח. היה חדר מתים מלא. ואז אמרתי, אז אני ביררתי וחיפשתי, אז אמרו לי, יש קרשים פה, כמה למדה את המצות. מה יש בתמצות? היו קרשים. אז אמרתי, באותו לילה, אני הייתי חצופה, הייתי מאוד חזקה, ואנשים שמעו בקולי. הם ראו שאני ישרה איתם. אמרתי להם שאנחנו נעשה ככה. את הגוויות, את האנשים המתים, את אנשי המתים לעשות ככה. לחפור את החפירה הזאת, ולשים את המתים לקרשים, מתים לקרשים וכך וכך. והערבים בכניעה, הם חיללו את המקום הזה. תדעי לה, ולכן אחרי זה, מלחמת 6 ימים, שהיא העתיקה